Et Abraham Avinu, il se pose les Sarah. בגמרא שאלו, האם אפשר לספוד אישה? כן. החכם הזה ספד לאחותו. אם כן אפשר. קושיה, מה אתה מחפש לחמך למרחוק? אברהם אבינו ספד לשרה. תירוץ, הוא לא ספד לשרה. הוא ספד לעצמו. אבל כתוב לספוד לשרה, אבל הם אחד. הם אדם אחד. כשמתחתנים, יש ברית שקורטת. ברית קורטת, כרותה בין שניהם. גם הוא עבר 10 ניסיונות. גם היא עברה 10 ניסיונות. מה עם 10 ניסיונות של אברהם אבינו? מחלוקות במפרשים. יש אומרים גם היו יותר מ10. כן, יש ניסיון שכולל כמה. שרה בבית פרעה, שרה בבית אבימלך. זה ניסיון אחד. הניסיון הראשון הוא ההתייתמות, הייתה ילדה קטנה. כי אברהם אבינו, אמרו לו, תשתחווה לזה, מכירים את המדרש, לזה, לזה, לזה. אם אתה לא משתחווה לאש, נזרוק אותך לאש. תזרקו אותי לאש. שאלו את לוט, למי אתה? את הרן, הרן, אחיו של אברהם, למי אתה? אגיד לכם בסוף. יושב על הגדר, אם, נס לאברהם אבינו, אם מי אתה? עם אברהם. זרקו אותו לאש והוא נשרף. אי אפשר ככה לשבת על הגדר. השאיר לוט ואת שרה. והייתה ילדה קטנה, ואברהם אבינו אימץ אותה. אחר כך התרתן איתה. בחור רווק, הוא מאמץ ילדה קטנה, בסדר, אבל כשהיא גדלה, זה כבר לא בסדר. התחתן. ומרדכי אימץ את אסתר ילדה קטנה. גדלה, התחתן איתה. ברוך השם. לא צריך לעשות שידוך. הם הכירו. 4 סוגי שידוך יש. שרה, רבקה, רחל ולאה. שרה, זה מה שראינו עתה. משפחה. מכירים אחד את השני בעל פה. אין הפתעה. רבקה, שידוך. שידוך מוחלט. לא שידוך להיפגש, לא שידוך. אתה תחפש אישה לבני, איך הוא ימצא? מי שתביא לי מים, לא. רש"י, את ראויה, כי את עושה חסד. אברהם אבינו איש חסד, יצחק אבינו איש חסד, למה את עושה חסד? אפשר לקבל את ביתכם? נשאל את הנערה. פתאום הם מודרניים, שואלים את הנערה. היו בטוחים שהנערה תגיד לא, אבל הנערה אמרה כן. אלך, רש"י, בעל כוחכם, גם אם אתם אוסרים עליי, אני הולך. במדרש, ושלא בטובתכם, אל תעשו לי חסד. שריטה רגשית, אני הולכת. אופי, הילדה הזאת בת 3. סוג שלישי, יעקב אבינו. אהב אותה מאוד. כל כך אהב אותה. והיו 7 שנים כי אני מאחדים.
לאה, שידוך כפוי. מתעורר בבוקר, והנה היא לאה. מה את לאה? חשבתי להתחתן עם יעקב, עם רחל. בחיים לא עושים תמיד מה שחושבים. רגע, את החליטי בשבילי? כן. אני החלטתי בשבילך. כי אתה לא החלטת נכון, לכן אני מחליטה בשבילך. אני יודע שזאת ההחלטה נכונה. וזאת הייתה החלטה נכונה. שישה שבטים. ולא כדאי לכם להתווכח עם לאה, כי היא סבתא שלי, כי אני כהן, וכהנים רגזנים. זה עוד. אמרה ליעקב אבינו, אתה לא רוצה, בבקשה. תן לי גט. אני רוצה. זה אומץ. בבית ספר ביקשו לכתוב חיבור. מה זה אומץ? ילד החזיר דף ריק וכתב זה. לא יודע אם זה סיפור אמיתי או לא, אבל הוא יפה. אבל זה שום דבר לעומת האומץ שלה. מסקנה, יש כל מיני סוגי שידוכים, ארבע סוגים, וכולם נגמרו טוב. כלומר, לא סוג השידוך קובע, אלא מה שמשקיעים אחר כך. משל, למה הדבר דומה? יש תחרות ריצה 100 מטר. הוא ניצח בעשירית שנייה. אז צריך לזנק, לא לאחר עשירית שנייה. אבל אם יהיה מרתון 40 קילומטר, הוא הפסיד כמה שניות, זה לא חשוב. אם כן, התייתמה, התחתנה. ושמה יסקה. מה זה יסקה? רש"י. פירוש ראשון, שוחה ברוח הקודש. פירוש שני, כולם סכין מסתכלים ביופיה. פירוש שלישי, נסיכה. שוחה ברוח הקודש. שבע נביאות היו. שרה, מרים, חנה, אביגיל, חולדה, אסתר, מי שכחתי? שרה, מרים, חנה, חולדה. לא אמרתי חולדה? אמרתי חולדה. שרה. מה? מי? דבורה. שבע נביאות. בגמרא, מגילה י"ד, 48 נביאים ושבע נביאות. מה זה לא פייר? לא. ועוד 60 ריבו נביאים ועוד 60 ריבו נביאות. אלה רק אלה שמופיעים בשמם. ודאי יותר מ-48. עובדיה יחביא פה 50 נביאים, פה 50 נביאים, זה כבר 100. ושאול פגש להקת נביאים, ואלישע פגש. יכול להיות שבין ה-60 ריבו היה גם רבקה ורחל ולאה. להיות נביא זה לא מדרגה פשוטה. רמב״ם, הלכות מלאכים, הלכות יסודי התורה, פרק זין. נביא לומד תורה, לומד דברים מרוחקים, הולך ומזדקר, הוא מתקרב אל הקדוש ברוך הוא, הוא מתגבר ליצרו. לא עושה, לא קורה פעם אחת בחייו שיצרו מתגבר עליו, אלא תמיד הוא מתגבר על יצרו, ועוד ועוד ועוד. 60 ריבו נביאים, 60 ריבו נביאות. שתיים, סכין ויופיה. יפה, מסתכלים ביופיה. זה שטויות, נו.
שקר אחרי נבל היופי. שכים ויופי. זה מה אכפת לנו. שכים ויופי. אבל כנראה, הייתה יפה. הגיע למצרים, פרו, וילולו, פרו, הייתה בת 90. והייתה הכי יפה מכל מצרים. גם אסתר, חידון. בת כמה הייתה אסתר? 40. יש אומרים 60, יש אומרים 70. והיא לא ביקשה דבר. כל המשחות. ובא אל אחשוורוש, אחרי שלושה ימי צום רצופים. אחרי שלושה ימי צום, אדם לא כל כך נראה טוב. אז איך יפה אם היא כל כך זקנה, שרה? ומה אכפת לי? תשובה. יופי פנימי. רוח הקודש, נבואה, זה יופי פנימי. וזה מקרים כלפי חוץ. זה סוג אחר של יופי. דבר שלישי, נסיכה. יסקה נסיכה. היא שולטת על העולם. וזה לא נראה. מה אם זה לא נראה? היו הרבה מלאכים, והיה להם יועץ, גריי אמיננס, שהיה יועץ להם מה לעשות, אף אחד לא הכיר אותם, דמות אפורה, והם ניהלו את המדינה. מה אכפת לי? אמרו לי, אתה יודע, אשתו של ראש הממשלה מנהלת לו את העניינים. אני יודע, אז מה? אז מה? טוב מאוד, מה אכפת לי? אלוהים מנהל את הכל, יחד. אני מכיר אותה. כשהייתי בקיבוץ, היא הייתה בנחל. מטפלת ילדים. בבן שלי. אמרתי, טוב, אשתו של ראש הממשלה הייתה מנשקת אותי כל יום. זה שערוריה נוראה. אף הוא יכתוב שהוא בן שנתיים, מאוחר מדי כבר. אם כן, היא מנהלת את העניינים. דוגמה של דבר שהיא ניהלה, אמרה לאבינו, אברהם אבינו, גרש את בן האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש. אבל זה בני, אהבת ישראל וזה. כל אשר תאמר לך שרה שמע בקולה. תארו לעצמכם מה היה קורה. אם לא היו אברהם לא היה מגרש את שרה ואת ישמעאל, אז הערבים היו יהודים. רק לחשוב על זה ספי אילפון. פה יודעים, אני יהודי, הוא ערבי. לא. חלק מהיהודים הם ערבים, חלק מהערבים הם יהודים. זה היה חורבן שאי אפשר לתאר. עכשיו, ברור, אנחנו יודעים, אנחנו רבים, מנהלת את העניינים בשקט, מאחורה. אם כן, יופי פנימי, בת קוף כבת קף, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. בת קוף כבת קף, בת קף כבת זין. אגב, זה הוכחה לאשכנזים. שאומרים קוף וקף אותו דבר. כספרדים אומרים קוף. אבל כתוב בת קוף כבת קף. אם כן, צריך לבטא קוף כמו קף. עד כאן הבדיחה היומית. אם כן, רש"י, בת קף ללוחת. בת שבע ליופי. למה בת קף ללוחת? כי הקדוש ברוך הוא דן את האדם בגיל 20. כל העבירות שהוא עושה, השם נותן לו ארכה, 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 לתקן עד גיל 20. גיל 20, מינוס יום, צריך לעשות תשובה על הכל. אפשר גם לפני. זה אחד מהפירושים בפרקי אבות, בין 20 לרדוף. אתה בן 20, תרדוף הרבה לעשות תשובה על הכל. כי עכשיו תיענש למפרע. היא הייתה טהורה כבת 20. ויפה. כבת שבע. זהו.
زي يوفي شل يلدا كتنا زي يوفي تميم زي يوفي تهو تميموت يلدوت שרה הייתה בבת אחת בת שבע, תמימה כמו ילדה. בת עשרים, ללוחת. בת מאה, חכמה, בלי יצרים וכו'. בבת אחת. המעבר מהילדות למבוגרות, זה לא חלופה. זה לא אלטרנטיבה. אלטרנטיבי הכוונה, או-או, זה קומולטיבי, גם. הוא גם בן 20 וגם בן 7. גם אדם 20, חכם, גיבור, וגם תמימות הילדות. תמימות הילדות לא נמחקת, היא נשארת. על יסודה בונים. מאמר הרב קוק על החינוך מאמר ראייה, מפי עוללים ויונקים, תמימות יסד תעוז. שיא התמימות, אברהם אבינו. הלך לפניו, ויהיה תמים. השם אמר לו, קח את בנך, לוקח. זה שיא התמימות. דיברנו על זה לפני שבוע. אז היופי שלה, זה יופי של תמימות. זה לא יופי חיצוני, גס וכו'. עוד ניסיון, בית פרעה. אומר לאברהם אבינו, יהרגו אותי, וזה לא יעזור לך. אמרי אחותי את. טוב, אתה צודק. אבל מה הייתי עושה שם? חזרה שמביא, גם אומר, הנה אינה ידעתי כי אישה יפעת, הרי את. קודם אברהם אבינו לא ידע, אומר רש"י. זה לא מעניין אותו אם היא יפה או לא. זה שטויות. זה סתם דבר חיצוני ששווה בשקר. פילוסוף וולטר כתב מילון עממי. צעקו עליו על זה, אבל לא אכפת לו. מה זה יופי? אומר, תלוי מי אתה שואל. כושי, כושית. סיני, סינית. פר, פרה. קרפד, קרפדה. אם אתה שואל פילוסוף, הוא עונה לך בבליל מילים בלתי מובן. קידושין, קסם רק אם זה הקלה. קלה נבע חסודה. אמרה עם בית שמאי, ואם היא חיגרת או סומה. אז היא לא יפה בחסונה. אמרו, ותראה מה אתה רוצה. אנא קנה, אדם קנה משהו בשוק. אומרים לו, חבל, חבל, חבל. אלא משבחים. לעולם תהיה דעתו של אדם מעורבת עם הבריאות. בבית שמאי אמרו, מדבר שקר תרחק. מה בית הלל תרצו? זה עדיין שקר. מהר"ל, נתיבות עולם, נתיב האמת. פה, הסובייקטיבי הוא האמת. אין אובייקטיבי, רק סובייקטיבי. אם בעיניו היא יפה, אז היא יפה. נקודה. ואותו דבר הבחור. יש שיר ביידיש, שפה שהמציאו אשכנזים. פרמיר ביסטישיין. בשבילי אתה יפה. נכון. The beauty and the beast. היפה והחיה. הבחורה הזאת, זה סיפור מאוד ישן, אבל הנוסח הידוע הוא של אחת צרפתייה מחנכת לפני 200 שנה. שכחתי את השם, שם שמתברג, טוב, בחורה מתאהבת באדם המכוער, עם ראש, לא יודע מה, אריה או משהו. זאב, ולא בכל הצעירים המבריקים בעיר, היפים. למה? כי יש לו לב טוב. מוסר נפשו עליה. ובסוף מוסר נפשו, ונעלם הקסם, והוא נסיך וכו'. היא סיפרה את זה
כדי לחנך את הילדות לא להיות, לא ללכת שבוי אחרי היופי החיצוני. סיפרתי. אתה יכול לסדר לי שידור? בבקשה. מסדר לי שידור? זה לא מתאים, נו. למה? היא ג'ינג'ית. זה עושה לי תסביך סינבור. טוב, לא ידעתי. מה לא ידעת? אתה לא יכול להבין לבד? סדר אחרת. עוד פעם? מה עוד פעם? היא גבוהה. זה עושה לי תסביך תורן. טוב, סליחה, סליחה. עוד בחורה. תגיד, החלטת להרוג אותי? מה הפעם? יש לה משקפיים. זה עושה לי תסביך קוברה. אתה יודע מה, תסתדר לבד, עזוב אותי. אחרי כמה חודשים פוגש אותו ברחוב, נעל הקיר הרוסתי. ג'ינג'ית גבוהה עם משקפיים. מזל טוב, מזל טוב. אפשר לדבר איתך בצד רגע? כן. אבל, אבל, אבל. שטויות, כל זה, אני אוהב אותה. לכן, היופי החיצוני, הבל, היא אומרת בבית פרעה למלאך, הח, הוא מכה, הח, הוא מכה. כל מי שמנסה לגעת בה, אומרת למלאך, תכה, הרי היא נביאה. אז אם היא נביאה, למה לא עשתה לעצמה הריון? לא עושים ניסים בלי פקודה אלוקית. או זה מובן מאליו. מה יהיה? מה? הוא ינוס אותה? לפני יומיים. שאלו אותי. בחורה נאנסה שם, איך זה נקרא? רעים, והיא בהיריון. מה לעשות? תשובה? מיד הפלה. נו כמובן, אלא מה. אבל מה נעשה? היא באמת לא בהיריון. מה נעשה? הזמן עובר, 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 עובר. טוב, מסירות נפש. הגר. היא שפחתי. שפחתו של אדם זה כמו רכושו. אז תקחי אותה. איזה מסירות נפש, איזה מסירות. והגר מתחצפת, את לא צדיקה, אין לך ילדים, אני צדיקה וזה. ותעניה. מה, זה לא יפה, אסור לענות. תעניה הכוונה, שמה אותה במקום, שהכל יהיה בחור. אני הגברת ואת השפחה, אוקיי? הארץ הזאת היא שלנו, ואתם פה אורחים. אתם פה גרים תושבים, שיהיה ברור. זה שלנו, אה? אבל לא הצליח הישמעאל הזה. פרא אדם. פרא אדם. מה נעשה? ואז קוראים לה שרה. שרה היא שלי, שרה של כל העולם. ואז רבקה, רב יצחק. איפה אשתך? היא באוהל. צנועה, היא באוהל. היא לא חברת כנסת, היא לא משתתפת בישיבות של המועצה, היא באוהל, זה הכל. משם היא כבר יודעת מה לעשות. היו בחירות בארץ, לפני קום המדינה, כנסת ישראל וכו'. החרדים אמרו, נשים לא. החילונים אמרו, נשים כן. המזרחי, כדרכו בקודש, אמר, כן ולא ולא וכן. וכן. ולא. אנחנו בעד ואנחנו נגד. אז מה נעשה? אמרו, נשאל את הרב קוק, אלה שהיו בעד לתת. כי הוא מקל. עובדה, היתר מכירה. אחרים שהיו נגד אמרו, לא לשאול את הרב קוק. כי הוא מקל. לשאול רב אחר. בסוף אמרו הרב קוק ועוד רבנים. ישב הרב קוק ועוד רבנים, עוד רבנים אמרו מה שהרב יחליט זה מה שיהיה. הוא החליט שלא. שוד ושבר.
הרי הוא מקל בשמי, בשמיטה, אז הוא צריך גם לקל בזה, בזה. אז הוא, יש שני מאמרים שלו במאמרי הראייה. מה, והאישה, היא לא יכולה להתערב בעניינים של המדינה? בוודאי. הם מדברים יחד בני הזוג, מחליטים מה שמחליטים, והבעל שם פתק אחד בשם שניהם. אז שרה היא באוהל. אחר כך אבי מלך, עוד פעם אותו דבר. אחותי, למה אמרתי אחותך שיקרת? היא גם אחותי. אסור להתחתן עם אחותו. אחות זה אהבה טבעית ביולוגית. נישואים זה אהבה רצונית, שכלית, מוסרית. לא לערבב. אהבה כזאת, אהבה כזאת. למה לא? למה לא לערבב? לא. נישואים זה לא טבעי. מחליטים שמתחתנים ומשקיעים הרבה בקשר הזה. אבל הוא אומר, אשתי היא אחותי. באופן רצוני, שכלי, בכל הרשימה, בחירי, עשיתי אותה אחותי. ספר של השירים. ארבע שמות הקדוש נותן לנו. אנחנו נותנים לו. מי ייתן לך כי אח לי? אחות. כל דודי, בעל. מיתתו של שלמה, באתרה שהתראה לו אמו, אם. אנחנו אם, כביכול. וגם בת. בבת אחת. כל ארבע. אז הוא, פרעה הפוך. פרעה לוקח את אחותו ועושה ממנה אשתו. למה? כי הוא בן האל. אז הוא לא יכול לעשות שידוך סתם פושטית. זה כאילו טוניסאי התחתן עם מרוקאית, זה לא... זה אפילו יותר גרוע. זה לא יכול להיות. אז מה הוא יעשה? אז מתחתן עם אחותו. זה ייחוס. מה הוא ייחוס? היא ייחוס. התחתנו אחד עם אחותו הזה, מחלות תורשתיות נעלמו. מגיע להם. מותר להתחתן עם בדודה שלו. אפילו זה מומלץ. אבל לא דור אחר דור אחר דור אחר דור. פעם אחת התחתנת עם אחותך, פעמיים, זה טוב, מספיק. חיי שרה, היא מתה. למה היא מתה? אמרו לה, רש"י מביא, נעקד יצחק, מתה. זה רגישות, זה תמימות, זה אחריות. מתה. לא יכלה. ספר אש קודש של האדמו"ר מפיאצצנה, רב קלמן קלמיש שפירא, כתב את זה בשואה, שאם אדם מול אסון שבשואה, הוא מתעלב, הוא מתפרק לחתיכות, מותר לו. יש לו תקדים משרה אמנו. אם שרה אמנו התפרקה, גם הוא מותר להתפרק. כמובן, צריך לתקן, צריך לטפל, אבל... מול נוראות, מותר להתפרק. דבר אחרון, צחוק. אני נותן לך בן, אברהם אבינו צוחק, איך יכול להיות בן? ויפול על פניו ויצחק. הוא אומר לשרה, ותצחק שרה. למה צחקה? לא צחקתי, כי צחקת. נולד, קוראים שמו יצחק. ישמעאל משחק, רע מאוד. יצחק מצחק את רבקה אשתו.
זה לא צחוק, צחוק. מופיע הרבה. ספר יצירה, כף בית אותיות, המליך קוף על צחוק. זה מסתיים בקוף, צחוק. צחוק, הרבה תיאוריות אצל הפילוסופים על התופעה של צחוק. זה תופעה אנושית. בעל חיים לא צוחק. הוא לא יודע, הוא נהנה, הוא לא יודע מה. הוא לא צוחק. אדם צוחק. יש אפילו הגדרה. מה זה אדם? בעל חיים חושב, בעל חיים מדבר, חי מדבר, חי חושב. חי צוחק. כן, זו תכונה אנושית, הצחוק. מה זה הצחוק? אני מספר לך בדיחה, צוחק. למה צחקת? כי היה שינוי בלתי צפוי. לכן אני צוחק. תפסתי על השינוי. נכון. אז אתה רואה, הצחוק קשור לבלתי צפוי. זה בלתי צפוי. מה, יהיה לי בן? זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. זאת המילה. זה בלתי אפשרי שיהיה לו ילד בגיל הזה. יהיה דבר אפשרי. זה יהיה. צחוק. הבלתי אפשרי, אפשרי. יש צחוק בשני הכיוונים. הצחוק זה פורץ גבולות. יכול כלפי מעלה, יכול כלפי מטה. ישמעאל משחק, פורץ גבולות כלפי מטה. יצחק משחק כלפי מעלה. משחק את רבקה אשתו. אברהם אבינו פרץ את הגבולות כלפי מעלה של הבלתי אפשרי. מה יהיה דבר בלתי אפשרי? דבר בלתי אפשרי. הבירור עם שרה אמנו, שכל המפרשים דנים בזה. ותצחק שרה. למה צחק השרה? לא צחקתי. כן צחקת. מה הולך פה? תשובה כי ירע. היא הייתה לה יראה. היא פחדה לומר שהיא צחקה. אז הייתה לו יראה. יראה זה מדרגה עליונה. אין הקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 400 של יראת שמיים. בגלל יראת שמיים היא אמרה, לא צחקתי. היא לא יכולה עם יראת שמיים לומר, כן צחקתי אז מה? כלומר, יראת שמיים זה מדרגה יותר גבוהה מהצחוק. זה ביטול היש. אז אני יראה, צחקתי, לא צחקתי. השאלה המשונה, אברהם אבינו צחק, שרה צחקה, נולד יצחק, קראו לו יצחק, צחוק עשה לי אלוהים, צחוק, צחוק, צחוק. אבל השם אמר לאברהם אבינו, לפני הכל ייוולד לו בן ויקרא שמו יצחק. לפני שיהיו כל הצחוקים האלה. קשיא. יום אחד שאל רבי אלעזר את רבי שמעון אביו. מכירים? רבי אלעזר ורבי שמעון, רבי שמעון יוחאי. זה שקרא לו הקדוש ברוך הוא ליצחק. למה? כי נראה שעוד מטרם שיצא לעולם קרא אותו הקדוש ברוך הוא יצחק. אמר לו, הרי למדנו שהאש לקח מים, והרי המים באים מסד הגבורה. לך שאל את הלוויים שמסמכים לאותו צד של גבורה על ידי כלי זמר ותשבחות, שהם לעומת הצד הזה, ולכן יצחק הוא חדווה, מפני שהוא בא מצד זה ונדבק בו. בוא ראה, יצחק הוא בדיחות החדווה, מפני שיחליף מים באש ואש במים, על כן נקרא כן. זו הבראשית. קוף ג' תרגום. הבנתם? שום דבר. אני מקווה שלא הבנתם שום דבר. כלומר, התקללות
האש, אגב, הלווים כולם יודעים, מידת הדין. כהן את החסד, לוי מידת הדין. תומך ועורך, איש חסידך, שמעון ולוי יהיה כך. הגבורה הופכת אש למים, מים לאש. מים זה חסד, אש זה גבורה. והצחוק הופך, עושה מהפכות. מהפכות של הפכים. אש למים, מים לאש, והמים באים מן האש, והאש בא מן המים. על כן יקרא כן. זאת אומרת, זה הכוח של יצחק אבינו. ולכן זה יתעכב וכולו וכולו, כדי שיופיע כבר מלידה המצב הזה. העליון המופלא. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.